את תתחנני לאהבה, תעשי את זה במקום שבעה כללים איך לגרום להם להתאהב בך. כלל ראשון, הוא רק מועמד. מה זה אומר רק מועמד? אחת הבעיות הגדולות של נשים זה אחרי יומיים שהוא נראה לך, כבר קידמת אותו, הוא התקבל לעבודה, הוא קיבל קביעות בחברת השואל, עכשיו את שואלת עצמך, האם הוא רוצה להיות בזוגיות איתי? איך קיבלת גם קביעות, גם בלעדיות? מה הוא עשה בשביל מדינה? כלום. אז מה את נותנת לו את הדבר הזה ישר? אז רגע אחד, הוא מועמד מצוין? סבבה. אתה אחלה מועמד, את חברת גוגל, יש עוד תהליך מיון ארוך. אתה רק מועמד. שתיים, תני לו להשקיע. לא יכול להיות שאת מתחזקת ומשקיעה בקשר כל הזמן. לא, סליחה, כמו שאמר לי פעם איזה רוסיה, בשבועיים הראשונים, רק הגבר מדבר, זה הכל. זה הכל, ככה זה ברוסיה, אמרה לי. אז טוב מאוד, אז תהיו כמו ברוסיה, שישקיע, מי שמשקיע כשאני מגדל פרח, אני מתחיל לאהוב את הפרח. כשהילדה מביאה כלב, ואת זאת שצריכה להוריד אותו כל הזמן, פתאום את מאוהבת בכלב. ככה זה עוד, הוא צריך להשקיע. ואם הוא לא משקיע ולא בא, אז תודה רבה ושלום, ותכף נגיע לזה. תני לו להשקיע, זה גורם לו להתאהב. שלוש, אל תהיה תלויה רגשית. זה הכי חשוב. תלויה רגשית זה, הוא לא שלח לי הודעה היום. אז לא שלח הודעה, את מי זה מעניין? מי הוא בכלל? מה זה ההודעה הזאת משנה לך מצב רוח של כל היום שלך? קצת רזיליאנס, קצת עמידות. אני יודעת לבסס את עצמי רגשית, וזה הדבר הכי חשוב. אני לא משנה מה היה איתו בלילה, אני קמה, אני מתלבשת, אני יוצאת לבושה יפה לעולם, אני מקיים את הפגישות שלי ואני עושה הכל. אני יודעת לבסס את עצמי רגשית, והוא לא ישפיע על המצב הרגשי שלי ככה, לא שלח הודעה, לא מעניין אותי, אני לומדת איך להיות חזקה, מול מה? מול הרצון שלי, מול הרגשות שלי, כן, הרגשות לא ינהלו אותי, זה הכי חשוב, העמידות הזאת היא נכונה בכלל בחיים, ובטח בדבק שאתה כזה, מכבדים אותך, רוצים אותך. ארבע, בלי תלונות ושיחות. בוא, כל השיחות הן גרועות, למה? שרינג איז קרינג, אני באתי מאשרם, שרינג איז קרינג, 10 שנים באשרם. לא חמודים. השיחות הן בעצם, את רוצה לעשות שיחה ולהזיז, למה אתה לא רוצה יותר? אי אפשר לעשות שיחה כזאת והיא לא מובילה לכלום. אז שיחות ותלונות לא עוזרות בשום דבר. מה שעוזר זה ללכת אחורה ולהתעסק בעניינים שלך, ותכף נדבר על זה, את המסיבה. אז בלי שיחות ותלונות, ולא משנה מה המצב. אני אוהבת עם סטנדרטים, ואני לא פסיבית כזאת, וסובלת ומתלוננת. לא, אני לא כזאת, אני באהבה עם סטנדרטים. ולכן, שלב הבא, חמישי, או הדבר הכי חשוב, זה אני המסיבה, ואני משקיע בחיים שלי, בחברים שלי, ובדברים שלי. והוא צריך להיאבק על הזמן שלי. לא אני מוותרת על כל הדברים שלי ואני אצל שלו ירח שלו. חס ושלום. אני השמש של עצמי, אני המסיבה של עצמי, אני יש לי חיים ואני לא מוותרת עליהם, כי הם מה שמגדיר אותי, החיים שלי, לא הוא. ושש, תהיה עצמך, זה חלק מאותו דבר. תהיה עצמך, עצמך זה לא פחד מקונפליקט, לא פחד להגיד דעות שהוא לא אוהב, בא פעם ראשונה למסעדה, לא מחביא את זה שאת מעשנת. אומרת, אני יוצאת לעשן, ואם הוא אומר, תראי, אני לא אוהב מישהו שמעשן, אז שלום, לך, יש במקומות אחרים בנות נחמדות מאוד שלא מעשנות. ביי ביי. אני עצמי, אני לא מבקשת ממנו אישור, אני לא מחפשת אישור ממנו שאני יפה, שאני מאמן, לא, לא, שיתן לחמוד. אישור, אני לא צריך אישור לכלום. ואני לא מתנצלת על מי שאני אף פעם. כשאתה כזה, מכבדים אותך. לא לרצות, לא להתנצל. אוקיי. ואחרון, מוכנה לקום וללכת. זה הכי חשוב. ההחזות היא עושה אותנו קטנים, עלובים וסובלים. אני מוכנה למי הוא בכלל. כי אין סתם בחור מחוף ארץ שסרן אותו בזהב. כרגע הוא נראה לי מהמם. אבל אני מוכנה ללכת. כן, אתה נורא רוצה לשתות מים. ולא שותה כרגע. חזק מול הרצון. חזקה מול הרצון שלך. יש לך סטנדרטים, ואם לא עומדים בסטנדרטים שלך, את מוכנה לקום ולכת, וזה יותר חשוב מהכל, את תמיד אומרת, אבל עד שמצאתי אחד כזה, זה בכלל לא חשוב. מה שחשוב זה דווקא בגלל שאת נורא רוצה, ואם זה לא בסטנדרט, מוכנה לעזוב ולוותר, זה הופך אותך לבן אדם חזק, ואנשים מסתכלים עליך, וואו, ואז הם מתאהבים בך, כי את מוכנה לקום וללכת, לא מאיימת, אבל מוכנה לקום וללכת אם זה לא בסטנדרטים שלך, ואת מבינה שזה אשר לזוגיות, אשר לזוגיות זה היכולת שלך לקום וללכת שזה לא בסטנדרטים, לא להיאבק ולהתחנן על מישהו שלא מספיק רוצה, זה מה שחשוב להבין, זה הדרך לזוגיות, זה הדרך שמוכיחה לעצמך שאת ראויה לזוגיות, ושאת תשמרי על עצמך את הזוגיות, וזוגיות זה מקום בטוח בשבילך, זה בדיוק אנחנו עובדים על זה בקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות. הדבר הראשון שעובדים בקורס זה מה המחסום הפנימי שלי, זה לא שלא מצאתי את האחד. המחסום הפנימי שלי זה שאני מרגישה לא מוכנה לזוגיות. אני מרגישה בפנים
שלא יהיה, זה לא יהיה מקום בטוח בשבילי. בתת מודע, לא חיצונית, הכל טוב, בתת מודע. לכן, בקורס הזה אנחנו עובדים על זה, מה המחסומים שלי, ואיך אני, על מה אני צריכה לעבוד בשביל להרגיש בטוחה בזוגיות, ואז הזוגיות תגיע, היא תגיע מיד. אז אני מזמין אתכם לרכוש את הקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, יש פה לינק, אם אתם בטיק טוק, אינסטגרם, זה בפרופיל שלי הלינק, ושחררו את המחסומים האלה, והזוגיות תגיע.